נו, אז מה יעשה הקדוש ברוך הוא? כתוב שהקדוש ברוך הוא יוציא את היהודים בקרוב מן הגלות. עוד מעט, הרני מודיעכם את ההודעה, ואומר לכם את החדשות לפני שיהיו, שלא תגידו שדתיים אומרים רק אחרי. אני מודיע לכם לפני. עוד מעט מכל המדינות יגרשו את כל היהודים החוצה. וזה כתוב כאן בפסוקים. והוצאתי אתכם מן העמים. הוציא אתכם מן העמים אשר נטמעו שם במחשבה זאת. ביד חזקה אכביד ידי עליהם ואשפוך עליהם חמתי בטט בלב עמים לגרשם ולהוציאם מארצם. והוצאתי עד לבסוף שיבואו חבלי יולדה בצרות גדולות בעת קץ. והוציא אתכם מן העמים ביד חזקה, מן העמים הסמוכים, וגם אקבץ אתכם מן הארצות הרחוקים שנפזרתם שם בפיזור גדול. וכשהוציאכם מן העמים, לא אביאכם אל אדמת ישראל עד שאשפוט אתכם במדבר העמים. שם אקח משפטי מכם באכלי המורדים והפושעים שאמצא בכם, ואקח משפטי מכם במדבר במקום שאין שם אדם ולא עובר ושב, כדי שלא יראו העמים ברעתכם וישמחו. ונשפטתי שם אתווכח עמכם פנים אל פנים להודיע סרחונכם. לא יניחו לכם לקנות בתים ושדות וגנות. היציאה תהיה בעת קץ כיציאת מצרים, וכל אחד ילך אל מדבר אחר בגלות שלו, ושם תראו את גילוי השכינה ודיבור השם פנים אל פנים, והוא יתווכח עמכם על חטאתכם, כמו שהיה בעת יציאת מצרים, שראיתם את מעשה השם כי נורא הוא. וכמו שנפרעתי מאבותיכם במדבר בארץ מצרים, כך אפרע מכם, אומר הקדוש ברוך הוא. ואניח עליכם את הגזרות שלי, ואכניס אתכם במסורת הברית. אאסור אתכם בברית שלא תצאו ממנה לעולם. אבל אומר, אני אעביר אתכם תחת השבט, כדי שתהיו כפופים לי ולמוסרי. אומר המלבים, העשירי תהיה קודש, בהם יישארו באמונתם, ואותם אביא במסורת הברית, שיהיה ברית עולם, ולא ישובו לחתו, והוא לא יסיר שכינתו מהם. אבל 90% לא יגיעו לארץ ישראל. כמו שמעבירים את הצון והבקר תחת השבט, וכתוב העשירי יהיה קודש, מסמנים אותו, כך יהיה. והיום המספרים מדברים בעד עצמם. מספר המתבוללים בארצות הברית ובאירופה הוא בין 75% ל-90%. זה בדיוק מתאים, רק עשירית יגיעו. 90% ימותו במדברות העמים, והשם ימית אותם שם, כיוון שלא ירצה שהגויים יהנו ממיתתם. כמו שהיה בדיוק ביציאת מצרים. ביציאת מצרים עם ישראל התרבו מ-70 נפש. יעקב ובניו ובני ביתו ירדו למצרים 70 נפש. תוך 210 שנים התרבו והגיעו לכ-15 מיליון. זה ריבוי לא טבעי. אישה הייתה מולידה 6 בחרס אחת. אבל מה-15 מיליון וחמושים עלו בני ישראל רק חמישית. 4/5, 12 מיליון מתו במכת חושך במצרים. ולמה במכת חושך? כדי שלא יראו המצרים שגם הם לקו.
אותו דבר יהיה בסוף. כתוב, הן גאלתי אתכם אחרית כראשית. הגאולה האחרונה תהיה כמו גאולת מצרים הראשונה. מה שם? חמישית? ולא כולם נכנסו גם בסוף? כי דור המדבר תמו במדבר בגלל עוון המרגלים? כך יהיה גם בסוף. זאת אומרת, אנחנו צפויים למכות גדולות ונאמנות, ואז יברור הקדוש ברוך הוא, וברותי מכם את הפושעים והמורדים בי.